היפות שלי, מה שלומכן? הפעם אתן זוכות לראות אותי בתפקיד המאופרת ולא המאפרת. אני גאה ושמחה לארח בערוץ את נטע סקלי, סיניור ארטיסט של מק ישראל, והיא תאפר אותי בלוק מאושן מהמם עם מוצרי הקולקציה החדשה, Divine Night של מק. מאוד גלמר, מאושן כזה, מאוד נייט אאוט, באמת לוק מדהים. אז נתחיל. נטע מתחילה בלהניח לי את הסומק האפרסקי המאוד יפה מהקולקציה שנקרא Lul to Love. היא מניחה לי אותו על גבי עצמות הלחיים בעזרת מברשת מניפה עדינה, מה שגורם להנחה להיראות מאוד מאוד טבעית. היא מניחה אותה על גבי עצמות הלחיים וגשר האף. זה גורם לכל ההנחה של הסומק להיראות ממש סנקיסט, כאילו והשתזפתי על ידי השמש, מאוד טבעי ומאוד יפה. היא לוקחת את אותו סומק הפרסקי מהמם ומניחה אותו בעצם באזור שקע עין ומטשטשת כלפי מעלה. הטכניקה היא בעצם ליצור עין מאושנת כשקודם כל אנחנו מניחות את הטשטוש ורק אחר כך את הכהות ולא להפך. ואנחנו חוזרות ללחיים, היא לוקחת את המינרלי סקין פיניש בגוון סין טו בי סין והולכת להניח אותם על תפוחי הלחיים. זה מינרלי סקין פיניש שמורכב בעצם משני גוונים, מין סגול ומין ורדרד הפרסק כזה אבהב כזה. היא לוקחת קצת יותר מהגוון הסגלגל וטיפה מהגוון הוורדרד הפרסק ומניחה את זה בעצם על גבי תפוחי הלחיים. היא לוקחת סומק נוסף מהקולקציה שנקרא Talk of the Town. זה סומק אפרסקי עם גוון זהבהב שימרי, והיא בעצם משתמשת בו כשימר. אנחנו חוזרות עכשיו לעיניים, היא מניחה לי ממש בצמוד לקו הריסים, בסיס קרם מאיפרון בשם רייבן, זה בעצם איפרון בגוון בורדו זהבהב. את האיפרון שהיא מניחה ממש ממש בצמוד לקו הריסים העליון, היא עומדת לטשטש. כל האיפרון בעצם מטושטש בעזרת מברשת כדי ליצור את המראה הסמוקי המאושן. מעל האיפרון היא מניחה סומק שנקרא לביש ליבינג, גם הוא מהקולקציה. סומק מאוד מאוד יפה בגוון ארגמנס גלגל כזה. עם קצת ברק. היא מניחה את הסומק בעצם כצללית על גבי כל האפאף. זה סומק מינרלי מאוד מאוד יפה שגם אני רכשתי אותו, שאפשר להשתמש בו גם כצללית, גם כסומק, הוא מאוד ורסטילי. זה בעצם מה שיפה במוצרים המינרליים של מק. עכשיו היא מניחה אותו שוב, את אותו סומק, בהנחה רטובה, על גבי האפאף, בעיקר בשני השלישים החיצוניים של העין. היא משתמשת בפיקס בעצם, בפיקס פלאס, הנוזל של מק, בשביל להניח אותו בצורה רטובה. היא מלחכת בעצם את הסומק וכך נותנת לו מראה רטוב, שמתקבע קצת יותר טוב על העין. בשליש הפנימי של העין היא הולכת להניח מעט מהצללית אקסקוויזית איגו, זה בעצם החלק הזוהר, ההיילייט, בזווית הפנימית של העין. זה צללית, זה אבהבה. זה בעצם החלק הבהיר ליד גשר האף. גם הצללית הזאת היא מונחת בהנחה רטובה.
היא לוקחת עיפרון שחור גרף בלק ומניחה אותו ממש בצמוד לקו הריסים התחתונים, מניחה אותו מקצה לקצה. לאחר מכן היא תטשטש אותו ממש נמוך ורחב כלפי מטה. אני מניחה אותו גם בקו הריסים העליון בתוך פנים העין, מה שנקרא קו המים. עכשיו בעזרת מברשת היא מטשטשת את הכל, כמו שאמרתי, ממש נמוך ורחב כלפי מטה. זה בעצם יוצר לנו מראה סמוקי כזה גם מתחת לעין. כחלק מהטשטוש היא דוחסת על גבי העיפרון גם צללית סגולה קאה בשם פאסט מידנייט. גם היא הונחה בהנחה רטובה בעצם עם הפיקס פלאס. הצללית פאסט מידנייט בעצם מטשטשת לי את העיפרון שהונח קודם ונותנת לה כל מראה אפילו קצת יותר מאושן. כדי ליצור מעבר קצת יותר מטושטש ומאושן כלפי מטה, היא משתמשת שוב בלאביש ליבינג, הסומק הסגלגל הרגמן שהנחנו קודם, ובעצם מטשטשת את כל קו הריסים התחתון כלפי מטה. מרככת ומאשנת את כל קו הריסים התחתון כדי ליצור מעבר יותר עדין. מניחה מסקרה שחורה על גבי הריסים בנדיבות, על הריסים העליונים ועל הריסים התחתונים. אחרי האיפור המקסים שנטע עשתה לי, אני גם ראיינתי אותה, ככה רעיון קצר של כמה שאלות אחת על אחת, אבל לצערי הרב היו כל כך הרבה רעשי רקע, ואיזה ילד שהחליט לצרוח לאימא שלו בלי הפסקה, אז הסאונד באמת לא יצא טוב, אז לא יצא לי לשים את זה בווידאו. אני מקווה לארח את נטע המקסימה בקרוב בהזדמנות אחרת, ועד אז אנחנו ניפרד מכן ביחד, ולהתראות ונשיקות, ונתראה בסרטון הבא. ולסיום אני אפרד מנטע הסיניור ארטיסט של נטע מוכשרת והמדהימה ואישה מקסימה שפינתה אותי באיפור כל כך יפה היום מהקולקציה החדשה של דיוויין נייס, וביי ולהתראות עד הפעם הבאה. ביי ביי, נשיקות.